חברים, יום שבת בבוקר פה בטורונטו. בוקר טוב למרות הכל. אני רוצה לעדכן את מי שלא יודע, אני כרגע קיבלתי את הידיעה הזאת ממש איך שהתעוררתי, על פטירתו של הבמאי, השחקן, היוצר, האמן והאדם יהודה ברקן, זיכרונו לברכה, שנפטר אתמול בלילה. יהודה היה בן 75 במותו, והוא נכנע למחלת הקורונה בבית החולים. אני רוצה לספר לכם משהו אישי על יהודה ברקן, אבל לפני כן אני פשוט רוצה לקרוא כמה פרטים לגביו, פשוט מוויקיפדיה, שאולי לא כולם יודעים. יהודה ברקן נולד בשם יהודה יחזקאל ברקוביץ' בנתניה, להורים יוצאי רומניה. יהודה ברקן בתחילת שנות ה-70 התגלה במסגרת תוכנית הרדיו המצליחה שנקראה חמים וטעים, שערך והגיש גדי לבנה. הייתה בתוכנית הזאת פינה שנקראה פינת המתיחה הקטנה, שבה יהודה ומושיק תימור, שיבדל לחיים ארוכים, ושלמה ברבא, שיבדל לחיים ארוכים, השתתפו וביצעו מתיחות טלפוניות בשידור חי. לימים ביסס ברקן את הפינה הזאת לסרטי המתיחות שלו, שהפכו לז'אנר בעצם בקולנוע הישראלי. עכשיו אני רוצה לספר לכם משהו אישי על יהודה ברקן. כשאני הייתי ילד גדלתי בתל אביב, בתל אביב של שנות ה-70, במרכז תל אביב, ולמדתי בבית ספר שהיה נקרא גבריאלי הקרמל, שזה היה לא רחוק מדיזנגוף סנטר. עולים קצת בשדרות חן, פונים שמאלה לרחוב הנביאים, היה שם בית ספר קטן ושכונתי. לימים צילמו שם גם אחר כך את הסרט אלכס חולה אהבה, בית ספר מיתולוגי בתל אביב, ושם למדתי בבית ספר יסודי מכיתה א' עד כיתה ד'. מול בית הספר הייתה שכונה של בתים, ובאחד מהבתים ליהודה ברקן זיכרונו לברכה היה משרד של חברת ההפקות שלו. בשנת 1980, שאני הייתי ילד בן 9, או בן 8 למען האמת, יהודה ברקן יצא עם הסרט הראשון שלו בעצם, שהביא לו את הפריצה שלו לקהל הישראלי, הסרט שנקרא חייך אכלת אותה. אז לא היה VOD, לא שידרו סרטים בטלוויזיה, והסרט הזה היה בעצם סרט שכל המשפחה יצאה לראות ביחד. אני זוכר ערב אחד שאבא שלי זיכרונו לברכה ואימא שלי זיכרונה לברכה ואחי שיבדל לחיים ארוכים, כולנו הלכנו, תלבשנו יפה והלכנו לקולנוע גת במרכז תל אביב לצפות בסרט חייך אכלת אותה. האולם היה מפוצץ, אנחנו מדברים ממש כשהסרט יצא, זה היה להיט היסטרי. אני זוכר ישבנו במרכז האולם, צפינו בסרט, ואפילו שהיו שם כמה קטעים ככה של בחורות חשופות, של קרוליין לנגפורד וזה, עדיין זה היה בטעם, זה היה משעשע, ואיכשהו ההורים שלי לקחו אותי לסרט הזה, ואני זוכר שישבנו והתגלגלנו מצחוק. זה היה ערב משפחתי מהנה, מרגש, מאחד של כל המשפחה, מסוג הערבים שלצערנו היום התקשורת הישראלית נותנת פחות, אבל לא ניגע בזה עכשיו. להמשך הסיפור, אני הייתי ילד בן 8 ואני זוכר שראיתי את הסרט וצחקנו ואהבנו את הסרט כולם, הסרט הזה היה להיט. כמה ימים לאחר מכן נודע לי שליהודה ברקן יש משרד הפקות מול הבית ספר איפה שלמדתי. איך שהוא גיליתי, או שמישהו אמר לי, או שאולי ראיתי, אני כבר לא זוכר איך, בדיוק איפה היה המשרד שלו. ואני זוכר שבאחד הימים שסיימתי בית ספר, הייתי ילד בכיתה ד', בדרך הביתה, לבד, יצאתי מבית הספר עם הלקוט שלי, ואמרתי, בוא ננסה לפגוש את יהודה ברקן. עכשיו אתם יודעים, כוכב בישראל באותם השנים, הוא היה אז בשיא הפריצה שלו, הדבר האחרון שמעניין אותו זה ילד קטן בן 8 שבא לבקש ממנו חתימה או משהו כזה. אבל אמרתי ננסה, עליתי את המדרגות, זה היה בקומה שנייה אם אני לא טועה, מיד זיהיתי
את הדלת למשרד, כי בחוץ היה את הפוסטר של הסרט, מחוץ לדלת היה את הפוסטר של הסרט. דפקתי בדלת, חיכיתי רגע או שניים, כעבור כמה רגעים הדלת נפתחה, יהודה ברקן פתח את הדלת, הסתכל למטה, כי הוא היה יהודה ברקן, אדם מבוגר, ואני הייתי ילד קטן, הסתכל אליה למטה, חייך, ואמר לי, כן חמוד, מה אפשר לעזור לך? ואמרתי לו, הצגתי את עצמי, אמרתי לו, קוראים לי רונן, אני לומד כאן בגבריאלי הקרמל, וסיפרתי לו שלפני כמה ימים יצאתי עם כל המשפחה לצפות בסרט שלו, חייך אכלת אותה, ומאוד אהבתי את הסרט, ורק רציתי לבוא ולהגיד לו שמאוד מאוד אהבתי את הסרט, ונהניתי, ואני רציתי להודות לו על הערב הנפלא הזה שבעצם העברתי יחד עם המשפחה שלי. הוא מאוד מאוד התרגש, אני זוכר שהוא אמר לי, חכה פה רגע, הכניס אותי לכניסה של המשרד, היה שם מין חדר המתנה כזה, אמר לי, בוא חכה פה רגע, נכנס פנימה, חזר כעבור כמה שניות, עם ערימה של מדבקות אדומות, היו לו מדבקות אדומות כאלה, עגולות, שהיה כתוב שם, חייך אכלת אותה עם סמיילי. נתן לי ערימה של מדבקות, נתן לי את הפוסטר של הסרט, אמר לי, קח, תחלק לחברים שלך. נורא נורא התרגשתי, שאל אותי אם אני רוצה חתימה, אמרתי לו שכן, הלך, ניגש, חתם לי, נתן לי הקדשה, והוא פשוט היה אנושי, הוא היה בן אדם. הוא הקדיש לי את כמה דקות האלה, אני בטוח שהיה לו הרבה מה לעשות באותה תקופה, אבל, וזה היה יהודה ברקן, זה היה יהודה ברקן, הוא היה לפני הכל, ולמרות הכל, וקודם כל, בן אדם. וכמה שלפעמים ירדו עליו, ואמרו לו שהקולנוע שלו הוא לא איכותי, ובעצם קראו לה הז'אנר שלו ושל זאב רווח, סרטי בורקס, הבורקס הטעים הזה, היה הרבה יותר טעים מהרבה דברים אחרים, זה היה מה שמאחד בינינו, אלה היו הסרטים, אחד מהשכנים שלי עכשיו החליט לגזום את הדשא שלו, אוקיי, זה היה אחד מהסרטים, יהודה היה אחד מהבימאים שבעצם התחברו לנו ישר ללב, ישר אל הלב, ותקראו לזה בורקס, תקראו לזה מה שתקראו לזה, זאת הייתה הגדולה שלו. הסרטים הגדולים ביותר בעולם של בימאים איטלקים, של בימאים אמריקאים, וגם של חלק מהבימאים בארץ, זה סרטים שבעצם מדברים בגובה העיניים, שמכוונים אל המכנה המשותף, לא הנמוך ביותר, כמו שהיום הטלוויזיה עושה, אלא הרחב ביותר, שזה אהבת הזולת, שזה האמונה, שזה הדיבור הישיר, ושזה הערכים מהבית היהודי שלנו, הספרדי, האשכנזי, יהודה לא היה ספרדי להזכירכם, הוא היה אשכנזי טהור, הוא היה רומני אפילו, אבל היה לו את הלב החם, וביום הזה שהוא נפטר, אנחנו צריכים לתת חיבוק גדול לבנים שלו, ולזכור את כל הטוב שיהודה עשה במדינת ישראל. יהודה חיבר, הוא מעולם לא זכה לחיבוק מטעם הממסד, נתנו פרסי ישראל לאנשים שעשו דברים מאוד מאוד חשובים, יהודה לדעתי תמיד היה גם זכאי לפרס כזה, הוא לא קיבל, אבל את האהבה מהעם הוא תמיד קיבל, ואנחנו תמיד נזכור אותו בתור בימאי, יוצר, קולנוען, משכמו ומעלה, נאמן לאמת שלו, לחיוך הרחב שהיה לו על הפנים, לאהבת הזולת. הסרטים שלו לא היו מתנשאים, הם היו קומוניקטיביים, הוא דיבר אלינו בגובה העיניים, הוא רצה לתת לנו בידור טוב, בידור טוב ולא מתנשא, והוא עשה את זה במשך הרבה מאוד שנים עם הסרטים שלו, לא רק סרטי המתיחות, גם הסרטים שהוא עשה לאחר מכן, הסרטים הדרמטיים, אבא גנוב, שזה היה סרט שהשפיע על דור שלם, דור שלם של אנשים גדלו על הסרט הזה. יהודה תמיד היה לו את ה... תמיד הייתה לו את הנשמה בסרטים שלו, וגם בו בעצמו, ואני אישית זכיתי בתור ילד בן 9 או בן 8, לראות את הנשמה הזאת, לקבל את תשומת הלב, ואולי, אולי אלה היו אחד מהדברים שבעצם השפיעו עליי, כבר מגיל מאוד מאוד צעיר, ללכת לתחום הזה שנקרא קולנוע, ובעצם לשתף את הקהל בסיפורים שבאים מתוך הלב, בלי התנשאות ובלי התיימרות,
אלא פשוט לגעת בלב של אנשים. ואת זה אנחנו לא נזכור לו אף פעם. אז יהודה היקר, נוח על משכבך בשלום, תהיה מליץ יושר על כולנו. אהבנו אותך, נאהב אותך, וגם בחייך וגם לאחר מותך אתה תהיה חלק מהפנתיאון התרבותי של העם היושב בישראל. ואם יש דבר אחד שאפשר לקרוא לו נחמה אולי, זה החיבור הגדול שאתה יצרת בעם ישראל, חיבור שלצערנו בשנים הקרובות כבר הפך להיות נדיר במחוזותינו. אני יודע, אני ראיתי את הרעיונות האחרונים של יהודה ברקן, הוא כבר היה נראה תשוש, הוא כבר היה נראה עצוב מאוד. אני יודע שהוא ניסה לפני כמה שנים להרים יחד עם זאביק רווח ועוד קולנוענים מהדור שלו את חגיגה בסנוקר 2. אני יודע שהם לא הצליחו להרים את הסרט הזה, זה הפסד של כולנו. אבל תמיד תמיד נזכור אותך יהודה בתור זה שחיבר בינינו, בתור זה שהשפיע על דור שלם, לא רק של קולנוענים אלא גם של הקהל. כולם אהבו אותך, גם המתנסים ביותר ראו את הסרטים שלך, ואתה בעצם היית אחד מהבימאים הגדולים ביותר של הקולנוע הישראלי. ואני אומר, מהיום והלאה הכותרת הזאת שנקראת סרטי בורקס לא צריכה להיות כותרת שלילית או כותרת שבאה בעצם להתנשא. זאת בעצם צריכה להיות הגאווה הגדולה ביותר, כי בורקס זה הדבר הראשון שיש על שולחן ארוחת הערב שיושבים כל המשפחה, וזה גם הדבר הראשון שכולם לוקחים ואוכלים. אז תהיה, אנחנו גאים בז'אנר הזה שאתה יצרת יחד עם החברים שלך, ונתגעגע לקול שלך הרך, המרגש, המאחד. ושמי ייתן והסרטים שלך ימשיכו לאחד גם לאחר מותך. יהודה ברקן, יהי זכרו ברוך.